טוב. שלום הדין לכולם. החטיף הכי מגעיל בעולם. אם אנחנו אוכלים 3 כאלה, אתם מתרשמים לערוץ, אוקיי? יאללה, בואו לא, נתחיל. לא. תביא, נפתח לך. רגע, בוא נראה לנו את החטיף, בוא נראה להם. רק אתם אוכלים, הנה. תראה לנו את החטיף, זה החטיף שלנו. תסתכלו איזה מגעיל, יחד עם חומצות של עלים. יאללה, נו. תאכל. לא עלים. אם אנחנו אוכלים 3 כאלה, אתם מתרשמים לערוץ, כן. נו, 3 כאלה נאכל בחיים. תיכנס שלא יהיה ברצפה. לא, אבל לא טעמת בכלל, לשקרן. טעם. נו כבר. אני לא אוכלת את זה. גול, את אוכלת. יש לזה ריח של אוכל של כלבים. תאכל 3, תקבל משהו. יש לזה ריח של טריח. אוכל של ריח של כלבים. מה אני מכיר את זה של עזה? טעים לך? טוב, אז בלעדיהם זה החטיף הכי מגעיל. נו, תאכל! עוד אחד. זה מזעזע. תאכל גם אתה. נו, קטן, אני דופק. אפילו בי. זה לא חריף לך? מגעיל, ברמות. נו. כמה אכלת? כמה הוא אכל? 2. תודה רבה לכל המשתתפים שאתם צופים בנו ושאתם רואים את הערוץ שלנו. כן, עכשיו נרשמים לערוץ, מפעילים לייק. עכשיו להירשם לערוץ שלנו. איכסה! עוד אחד. תאכל 15, קח. רגע, לא את זה. לא את זה. כזה. רק תסתכלו את זה קודם. אתה רוצה מים? עוד אחד תאכל. זהו, כבר התרגל לזה, אבל זה לא חריף לך? לא, רק 3. קח, עוד. תרשמו לערוץ. זהו, לא לאכול את זה יותר אם זה לא טעים לך. זהו, תירשמו לערוץ שלנו, איך קוראים לערוץ שלנו? אליאב לב. תירשמו.